הסרט צ'רלי וחצי הפך כבר מזמן לסרט פולחן, ועכשיו, 30 שנה אחרי, מתאספים הכוכבים לצלם סרט המשך, צ'רלי וחצי 2. כך הותקן הסיפור של צ'רלי וחצי לימינו. צ'רלי הוא סטודנט אשכנזי שמתאהב במיליונרית מזרחית. המורה אומרת, היא לא מרגישה טוב, אז לא הלכתי היום לבית ספר. ספר, זה דבר חשוב, מיקו. תראה מה עשה למכנסיים החדש! לוכלכת? אתה מכיר אותה, מיקו? בטח, מי לא מכיר אותה זאתי? זאת שרית חדד, מיליונרית. אומרים שלמארגן שלה יש בריכה בבית. פוצצים בכסף. היית רוצה להיות מיליונר, מיקו? איך אני אהיה מיליונר? אני בקושי יודע לספור עד 10, אני יודע לספור עד מיליון. וגם בסרט הזה נשמרים היחסים האדוקים בין צ'רלי ומיקו. צ'רלי, אני הולך לסופר להביא חלב, אתה רוצה משהו? מיקו, סופר זה לא המכולת בשכונה. שמה אין דרווינים. שמה הקופאית לא יכולה באנגינה. ואם מציעים לך מבצעים או כרטיס מועדון, מיד תגיד... שהלכתי לסופר, בכיתי הרבה. נראה לי נתגעגע אליו. אהלן, צ'רלי! אהלן, מיקו. מה זה הדירה הזאת? זה נראה אשכנזי לגמרי. היא בטוח תזרוק אותך. אתה צריך משהו יותר עממי. מה זה? זה נראה כמו כוס המחסי ואתה מבסוט. ככה יותר טוב. ומה זה? מה אתה לערוץ 8? מה אתה דפוק? היא בטוח תזרוק אותך. שים משהו יותר עממי. טוב, בקיצור אני הולך לסרט. מיקו, בוא רגע. מה, צ'רלי? תראה, מיקו, סרט זה לא כמו בשכונה. סרט זה סיפור אחר לגמרי. שם אין דרווינים. שם על הסדרן אין אנגינה. ואם מציעים לך פופקורן, אתה לוקח את הקטן, מיקו. שהלכתי לקולנוע, בכיתי הרבה. נראה לי אני אתגעגע אליו. יא ורדי, איזה שף, יש פה סצנה נורא חשובה בסרט שצ'רלי מזמין אליו הביתה את שרית חדד, והוא מנסה בעצם להסתיר את האשכנזיות שלו. היי צ'רלי. אהלן, שרי, נס. איזה בית אותנטי. אותנטי. לך, חס. תהיה ארזני. מה זה? זה עיתון, אני קונה אותם של התמונות, אני לא... יש פה ציצים לפעמים, את יודעת. בכלל לא יודע לקרוא, אני אנאלפבית, אני. אלא שלמחרת, שרית בטעות מגלה את האמת. צ'רלי הוא בעצם מדריך פסיכומטרי. מיקו, את המשפט? השפן הקטן שכח לפתול הדלת, הצטנן המסכן ופיתת שפשובה. מה היה אמור להיות במקום פתל? סליחה, פה זה נהיגה מונה. שרית! נראה לי שאכלת אותם. שרית! מה קרה, מיקו? למה אתה עצוב? עזב אותך, הלך לבלונדינית. די להסתלק מפה לפני שאני לא יודע מה אני אעשה לך. עזוב אותך, צ'רלי. תאמין לי, כל הזמרות המזרחות האלה חנטריס. תאמין לי, תמצא לך איזה זמרת אשכנזיה כמו אפרת גוש. באמת התורה, צ'רלי. חלס! צ'רלי הנסער רודף אחרי שרית עם המכונית שלו ומדרדר אל התהום. זהו הסוף. הלו, שרית? זה צ'רלי, הוא בבית חולים. הוא פצוע קשה, לא יודעים מה יש לו.
אנחנו דווקא כן יודעים מה יש לו. בבקשה, אדוני, הגיעו תוצאות הבדיקות. הוא פצע קשה, כן יודעים מה יש לו. יש לו מוגלובין נמוך ולחץ דם עד 120. הוא צריך לאכול הרבה ירקות. הרבה ירקות. כשצ'רלי היה בבית חולים, בכיתי הרבה. צ'רלי אכל הרבה ירקות, הבריא ואז חזר לנקום בסאסון. צ'רלי. סאסון. אני בדיוק ממהר לארוחה חגיגית. ארוחה יותר חגיגית. צ'רלי, זה לא מה שאתה חושב. אהלן מיקו. ארליך, תביא אורז, מקרוני וביצים. כמה ביצים? כמה שיש. מה זה? נשארו רק בצלינדר. צ'רלי, אני רציתי לומר לך. בתיאבון סאסון. אמא עדיפה. סבלו את אומר על סוכר. מה זה? איש השלג גולי? מה זה? זה מול מה שחסר לי באוסף. טוב, בקיצור, צ'רלי, אני רוצה לשבת בכיסא בחוץ למה חם פה מכל הבלגן. מיקו, כיסא בחוץ זה לא כיסא בפנים. זה סיפור אחר לגמרי. שם אין דרווינים. שם הכיסא אין לו אנגינה. אם אתה רוצה לשבת והכיסא רטוב, נראה לי שהוא התגעגע אליי. נראה לי אני אתגעגע אליו. הוא בטח התגעגע אליך.